השיעור היום נתרם על ידי ליאון חזן לעילוי נשמת אמו רחל בת גרז. בעזרת השם שהברכות והשיעור יהיה לעילוי נשמתה, תהא נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן. אנחנו ממשיכים את הנושא של שער הביטחון, ואנחנו רוצים רק לעשות חזרה קצרה על מה שדיברנו שבוע שעבר, ואנחנו נמשיך היום לעוד נושא שאנחנו חיים את זה כל הזמן, יום-יום. המעלה בשיעורים האלו, שהשיעורים האלו לוקחים אותנו אל החיי היום-יום, ואנחנו לומדים איך אדם מקבל כלים להתמודד עם הבעיות שבני האדם, רוב העולם, אם לא כל העולם, מתמודדים איתם. חלקם הולכים לטיפולים, חלקם לתרפיסט, חלקם משתגעים, חלקם שותים, חלקם מעשנים, כל אחד לעולמות שהוא מגיע איתו. אתם מבינים אותי? סימן טוב. אתה מבין גם אתה את העולמות האלו, נראה לחזק מאוד, דוד. אנחנו ממשיכים הלאה. אבל אנחנו רוצים לדעת מהי השקפת התורה, מהי השקפת חז"ל הקדושים המלמדים אותנו איך אדם צריך לחיות בעולם, וכדאי לדעת איך לחיות. ובכן, אני רוצה לעשות חזרה קצרה על מה שדיברנו שבוע שעבר, ומשם אנחנו ממשיכים הלאה אל המסילה העולה אל בית אל. בכדי שאדם יקרא שהוא בעל ביטחון, הרי ביטחון זה מילים. אני בעל ביטחון. מה זה אומר? מה זה אומר? אני בעל ביטחון. אתה קם בבוקר, אתה הולך, אתה עובד, מתפלל, אוכל, חוזר הביתה, הולך לישון. במה אתה נקרא בעל ביטחון? מי זה שהוא שם? משה פה בבקשה בפנים שם. אז תיכנס פנימה בבקשה. יופי. ובכן, אז אנחנו באמת צריכים לדעת מה זה נקרא בעל ביטחון. בעל ביטחון, אנחנו קוראים לזה, מחלקים תוארים כל כך מהר, וכל אחד כבר יכול לתת לעצמו צ'ק על כל הליסט. אבל אנחנו נשאל את עצמנו היום בלילה שאלות נוקבות, ותראה אם אתה באמת בעל ביטחון, או אתה מדבר על ביטחון, או אתה רחוק מלהיקרא בכלל להיות בעל ביטחון. כל אחד והדרגות שלו וכל אחד והמעלות שלו. דבר ראשון, אדם שהוא מאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב ומרחם עליו, אם אתה חושב שאתה נמצא במצב הזה, תן לעצמך צ'ק. אם אתה חושב שהקדוש ברוך הוא, אתה יודע, he's due to get you, אתה כבר לא התחלת נכון, אז אתה בכלל לא מכיר את העניינים האלו. אז אם אדם יש לו כל מיני ספקות, אתה יודע, אני לא יודע, אוהב אותי, אני לא יודע, יש לי הרבה בעיות. זה שיש לך בעיות, זה לא אומר שהוא לא אוהב אותך. יכול להיות שאתה גרמת לעצמך את הבעיות האלו, אתה לבד. כן? בלי גלגולים, בלי גלגולים ותיקונים. יש אנשים מביאים על עצמם את הבעיות. אז אין לך על מי להתלונן. אבל האדם הביטחון, הוא יודע, הוא בוטח באלוקים, שהקדוש ברוך הוא אוהב ומרחם על כל מי שבוטח בו. תן לעצמך צ'ק אם אתה במצב הזה. אם לא, מיינס. הלאה. דבר שני, שהקדוש ברוך הוא דואג ומשגיח עליך בקפדנות על כל מה שאתה צריך. שזה כולל בגדים, שזה כולל אוכל, הרופא שלך, איזה רופא, איזה מורים, איזה בית ספר, איזה מורים ילמדו את הילדים שלך, מי זה שיהיה הבייביסיטר של הילדה שלך, מי יתחתן עם הבן ומי יתחתן עם הבת, ובאיזה בית אתה גר, ואיפה היא תגור. כל מה שיש לך, הכל הקדוש ברוך הוא, עד הפרט הכי קטן, הכי קטן, משגיח עליך בכל דבר ודבר. אז אתה אף פעם לא נזנח. אלא יש מישהו שהוא בעצם משגיח עליך כל הזמן.
ואם יש מישהו שמשגיח עליך כל הזמן, אז בעצם, אם אתה מבין, אם הבנת את זה, תן לעצמך צ'ק. הלאה. אנחנו ממשיכים. הדבר השלישי, אדם שהוא מאמין שהקדוש ברוך הוא כל כך חזק, ולא רק שהוא חזק, אלא אף אחד לא יכול לפגוע בך. אף אחד לא יכול לפגוע בך. זאת אומרת, שאם אני מאמין ויש לי ביטחון מלא, כל מה שאני עובר בחיים שלי, הכל מלמעלה. אז אין היא ואין הוא ואין הם. Excuse me, you speak English? Please come over here. That's nice. Welcome back. Nice meeting you. אנחנו ממשיכים הלאה. ליאור, כנס לפה. פה שולד אחיך. אנחנו ממשיכים. אליהו, כנס לפה. כנס, כנס. אתם מהצדיקים. כן, נקודה רביעית, שאדם יודע באופן יסודי, והוא מאמין שהקדוש ברוך הוא יודע מה טוב לך. בואו נחשוב קצת על הנושא הזה. מה טוב לי? כל אדם יש לו חלומות. רוב בני אדם, אם לא כל בני אדם, יש להם חלומות, מה הם רוצים, מה הם היו רוצים שיהיה להם, עם איזה אישה התחתנו, ואיזה ילדים, ואיך ייראו, ואיך החיים צריכים שיהיה לו. כל אחד רוצה ושואף. מי אומר מה שאתה רוצה זה לטובתך? מי אומר מה שאתה רוצה זה לטובתך? ילד קטן רוצה סוכריה. הוא בוכה, אמא נותן סוכריה. בוכה, בוכה. ואמא מבינה שהשם ישמור אל הילד, יש לילד של הסכרת. והסוכר יכול חס ושלום רק להזיק לו. אז הוא רוצה סוכריה, אבל אמא אומרת לא. אז מה זה אומר? שאמא רעה? לא. זה אומר שמה שלא טוב לילד, היא לא תביא. היא אמא טובה. אמא טובה. אמא טובה אומרת לילד שלה לא. אמא רעה, מה אתה רוצה? סוכריה, קח סוכריה, בבטיח, במילון. יום אחד, תהניס מתו צורר בצור החיים. מה קרה? מי הרג אותו? אמא. מה קרה? כי היא לא אהבה אותו. היא נתנה לו מה שהוא רצה, לא מה שהוא היה צריך. יש מאיתנו בני אדם שרוצים דברים, אבל מי אומר מה שאתה רוצה זה מה שאתה צריך? מי אומר מה שאתה רוצה זה מה שאתה צריך? ולפעמים קשה. אנשים עוברים בעיות ועוברים ניסיונות ויש להם שאלות מפה עד השמיים. אבל אם אני בעל ביטחון, אני מבין שכל מה שקורה לי, אני אולי רוצה משהו אחר, אבל הקדוש ברוך הוא הכי אוהב אותי, והוא הכי מרחם עליי, והוא דואג לי עד הפרט האחרון, ואין מישהו חזק ממנו, ואם הוא מחליט לקחת את זה ממני, זה לטובתי. אני לא מבין, אין מה להבין. זה לא טובתך. בוא ניקח דוגמה מפרשת השבוע. אחד מהדוגמאות הכי קלאסיות שיש. יעקב אבינו הולך להיפגש עם אשתו לעתיד רחל. הוא פוגש אותה אצל הבאר אריק, הוא פוגש אותה שמה, והוא אומר לה אז באותו זמן, התנשאי לי. היא אומרת לו בוודאי. נו, יש בעיה אחד, יש לי אבא שהוא קצת נוחל. מה השם שלו? לבן. אם כי הוא כולו שחור, אבל קוראים לו לבן. אומר לו, מה הבעיה? אנחנו נדבר בעניינים. אומר יעקב ללבן, אני מוכן לעבוד אותך 7 שנים עבור רחל, בתך הקטנה.
אבל 7 שנים עובד בשבילה. לאחר 7 שנים, אומר יעקב ללבן, הבה את אשתי כי מלאו ימיי. Time is up. הגיע הזמן להתחתן. אומר, לא הבעיה. סוף שבוע, יום שישי בערב, החתונה, יעקב אבינו יחתן בערב שבת למי שלא יודע. נו, לבן עושה חפלה ומגיע יום השישי, והוא מחליף בין הבנות. עומדת רחל בפני מצב, או שאני הולכת להגיד לאחותי את הסימנים, יעקב ישאל אותה מה הסימנים, והיא תגיד לה, א', ב', ג', ואז מה יקרה? יעקב יתחתן איתה. אבל אני הולכת להפסיד את כל החיים שלי. אני הולכת להפסיד 12 שבטים. אני הולכת להפסיד קרונה, לוויה, מלכות. אני הולכת להפסיד את מערת המכפלה איתו. אני הולכת להפסיד בית המקדש ראשון ואת הכל. אני מפסידה הכל אם אני נותנת לאחותי את בעלי יעקב. תשמע, הוא עבד בשבילי. הוא לא עבד בשבילה. למה שאני אהיה פריירית? אתם מכירים את זה? אני לא רוצה להיות פרייר. לא רוצה להיות פרייר. נו, אז אומרת רחל, למה שאני אהיה פריירית ואני אתן לאחותי את הסימנים האלו? אז מה היא אומרת? אולי, אולי לא לתת. ואז מה יקרה אם אני לא אתן לה? הכי גרוע, יעקב אבינו ישאל אותה, מה הסימנים? היא תגיד לו, ווזוקסטי? הוא שואל אותה, מה הסימנים? על מה אתה מדבר? על איזה סימנים? מה? הבאתי לך סימנים. אני לא יודעת על מה אתה מדבר בכלל. ואז, מה יקרה? יתגלה ליעקב שהיא לא הקלה. ואז יגיד לה, אסקיוז מי, בבקשה תרדי מהחופה, איפה רחל? ויהיה לה פדיחות, יהיה לה בושות, 10 דקות. 10 דקות בושות, יורדת מהחופה לעיל, 10 דקות, ומחכים, מחליפים את הסמלת קלה, ואני מתחתנת עם יעקב, הכי גרוע, דברו על הזה, גספי, שבוע, כל הנשים, כשעשו פרשת חלה, ידברו על הסיפור הזה, יבואו לבית הכנסת בעזרת נשים, יהיה מה חדשות, שבת בצהריים הרי הולכות להגיד תהילים, יהיה עמה להגיד תהילים על הקלה לאה שהיה לה פדיחות בחופה שלה. אבל נגמר, אחרי שבוע נגמר, ואני רחל המאושרת. עומדת מול רחל שאלה, לגלות את הסימנים ואני מפסידה את הכל, או לא לגלות את הסימנים ואלה רק פדיחות, אבל אני מקבלת את בעלי לעולם ועד. מה נכון לעשות? רחל אימנו אותה אימא קדוש, אותה אימא קדושה, מחליטה לאבד את כל עולמה, את הכל היא מאבדת, והיא הולכת ומוסרת לאחותה את הסימנים. ויעקב אבינו מתחתן איתה, והוא שואל אותה מה הסימנים, ולאה אומרת לו מה הסימנים. מספר את התורה, והיא בבוקר והנה היא לאה. אומר יעקב ללבן, למה רימיתני, למה שיקרת אותי? אומר לו, מנהג המקום. מה מנהג המקום? פה לא מחתנים את האחות הצעירה לפני הגדולה. אולי אז תגיד לי בהתחלה, לא? לא, זה לבן. נו, רחל עומדת שמה, ויעקב אומר ללבן, תקשיב טוב. סליחה, אומר לבן ליעקב, אתה רוצה את רחל? אין בעיה, עוד 7 שנים. מלא שבוע הזאת, וניתנה לך גם את זאת בעבודה, אשר תעבוד עמדי עוד 7 שנים. אומרת, שמע, עכשיו אתה כבר חתן, נכון? נגמור את 7 ברכות עם רחל, סליחה, עם לאה, שבוע הבא, נעשה לך עוד חפלה, והיא, שאתה תעבוד, זה על עוד 7 שנים נוספות שתעבוד אותי. אמרו, מה היה? אחרי השבוע יעקב אבינו מתחתן עם רחל אמנו.
ועבורה יעקב עובד עוד 7 שנים. ובינתיים התורה מספרת ללאה אמנו, הקדוש ברוך הוא נותן לה בן, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, ולרחל אין ילדים, ורחל עקרה. ויום אחד רחל אמנו באה ליעקב, והיא אומרת לו, יעקב, הבה לי בנים, ואם אין מתה אנוכי. אישה שלא אין לה ילדים, היא מתה. אישה שאין לה ילדים, זה צער הכי גדול שאישה יכולה לקבל. אין לה ילדים. איזה כאב. איזה כאב נורא יש לה. וחז"ל אומרים לנו, שאנחנו לומדים מפה, שאישה, אדם שאין לו ילדים, הוא חשוב כמו מת. ממי? מיעקב. שרחל אומרת לו, הבה לי בנים, ואם אין מתה אנוכי. אז לרחל אין לה ילדים. ורחל מתפללת, ורחל בוכה, ותקנה רחל באחותה, ואומרת ריבונו של עולם, אני רוצה ילדים. מה כתוב בתורה? אומרת התורה, ויזכור אלוהים את רחל, ויפתח את רחמה. אלוקים זכר את מה שרחל עשתה, ומה עשה? הביא לה ילד. בואו נחשוב לרגע. מה זה שאלוקים זכר? אומרים חז"ל, שרחל אמנו הייתה עקרה, והיא במציאות שלה לא הייתה, לא היה לה שום אפשרות להביא ילד לעולם. לא היה לה שום אפשרות לקבל ילד עד יום מותה. רחל עקרה. אבל מה קרה? התורה מספרת לנו, הגיע ראש השנה, ורחל מתפללת לקדוש ברוך הוא ומוד רבנו של עולם, אני רוצה לזכות לשבת, אני רוצה לזכות לילד. ואז הקדוש ברוך הוא מתחיל לבדוק את הפייל של רחל, ומה הוא מוצא? הוא מוצא שלפני כ-14 שנה אחורה, הייתה רחל בדילמה. לתת ללאה את הסימנים והיא תאבד את יעקב, או לקחת את יעקב ושלאה אחותה תתבייש. עומדת רחל מול, או אני מתחתנת עם יעקב, או אני מאבדת את יעקב. ומה היא עשתה רחל? היא הלכה, מסרה את הסימנים לאחותה, ובמילים אחרות, היא איבדה את בעלה יעקב, גמרנו. בזה שהביאה לה את הסימנים, היא מבינה שהיא איבדה את יעקב בעלה, גמרנו. מה שהיה אחר כך, זה לא היה דבר שבעצם רחל ידעה שהולך להיות. היא הבינה, היא מביאה את הסימנים, ויעקב הולך אליה, גמרנו. מספרת התורה שיעקב אבי, שהקדוש ברוך הוא זכר לרחל, את מה? את המעשה, המסירות נפש, שהיא הלכה ומסרה לאחותה את הסימנים, וכביכול היא איבדה את בעלה יעקב. ומה קרה? אומרת התורה, בגלל המעשה הזה, הקדוש ברוך הוא נתן לרחל את יוסף. בואו נחשוב לרגע. לו יצויר, ולא היה לרחל את אותו ניסיון עם אחותה. לו יצויר והייתה מתחתנת עם יעקב ללא שום בעיה של אחותה וסימנים כלום, הייתה מתחתנת עם יעקב ישר. לפי התורה, היא הייתה אמורה לקבל אי פעם ילד, כן או לא? לא. יפה מאוד. זאת אומרת, שלרחל בעיניים שלנו, זה שהיא הביאה לאחותה את בעלה יעקב, היא הפסידה בעיניים שלנו. בעיניים שלנו היא הפסידה. אבל בעיניים של התורה הקדושה, בדיוק הפוך. הניסיון הזה, זה היה באמת למה? לטובתה. כי בלי הזכות העצום הזה, לרחל לא היה אמור להיות לה שום ילד. אז בעצם למה היא זכתה לילד? בגלל שנתנה לאחותה
את יעקב אבינו, והיא לא גרמה לה לבושה. זאת אומרת, אם את או אתה עוברים מצב קשה בחיים, אם את או אתה עוברים מצב נורא, אם את או אתה במצב של ירידה ואתה משתגע, תבין שהמצב הזה הוא אך ורק לטובתך. זה קשה, זה ביטחון. אתה בוטח בקדוש ברוך הוא? אוקיי, אם אתה מאמין בזה עד הסוף, שכל מה שעובר אתה בחיים, זה לטובתך. אני לא רואה, גם רחל לא ראתה. גם יצחק בעקדה לא ראה מה הוא מרוויח. גם יעקב אבינו בעקדה לא הבין מה הוא מרוויח. אחר כך הוא ראה. אבל בזמן מעשה הוא מבין שהיא איבדה את הכל. גם אתה, אם אתה מאמין בעצמות, בקדוש ברוך הוא עד הסוף, מה שאתה עובר בבית שלך, בבריאות שלך, עם הילדים שלך, עם הילדים שלך, עם בעלך, בשלום בית, והפרנסה וכל מה שאתה עובר, תדע שהכל זה לטובתך. איי, אני לא רואה. פה קיקס האמונה והביטחון. פה נכנס האמונה והביטחון מהקדוש ברוך הוא. אתה בוטח בו, אז תדע לך שזה הכל לטובתך. איי, אני לא רואה. זה ביטחון. שאני בוטח, ואני מבין שמה שאני עובר, זה לטובתי, גם אם אני לא רואה. הלאה, דבר חמישי, שהקדוש ברוך הוא משגיח עליך מהרגע ואתה נוצר עד יום הפטירה שלך. ולא רק עד יום הפטירה, גם איפה אתה תקבר. אני חוזר, גם איפה אתה תקבר, גם לזה הוא משגיח עליך. ואגב, הוא לא קובע מתי אתה תקבר ביום הפטירה, אלא עוד לפני בכלל שנולדת, הוא כבר קבע איפה אתה תקבר. עד כדי כך ההשגחה שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל בן אדם. אני זוכר, לפני מספר שנים, הייתי בארץ, ואחד מהחברים, אחד מהידידים הקרובים שלי, אבא שלו נפטר. הייתי בארץ וגם הוא היה אז בארץ, אבא שלו נפטר פה והוא היה אז בארץ. אז אחד מהחברים שלו אמרו לו, תשמע, למה לא תביא את אביך לקבור אותו בארץ? אמרו לו, אתה צודק. קיצור, הביאו אותו, אבא, לקבר בארץ. באותו זמן, הוא, הבן היה בארץ, והוא ביקש ממני, בוא נלך נחפש מקום לקבור את האבא שלו. הלכנו להר המנוחות, הלכנו לעוד מקום, הלכנו עוד מקום, מראים לנו כל מיני סוגי מקומות, חלקות. החלנו לקבור את האבא, ופה ושם וזה ופה ולא. פתאום בדקה האחרונה, מקבל טלפון ממישהו, אנחנו נוסעים, רבותיי, לא יאומן כי יסופר. ואם לבוא לקבר בארץ, אם בכלל תמצא קבר שם, אתה צריך להיכנס לתוך בית הקברות, ואתה נוסע, ואתה עולה, ואתה רואה את זה. זה עיר שלמה מה שקורה היום. וגם כן, אתה חונה, ואתה צריך ללכת איזה חצי מייל עד שתמצא את הקבר. פה, מצאנו קבר, אתה חונה, אתה הולך בדיוק פחות מחצי דקה. קבר חדש, יש לך נוף, יעני גם בתחת המתים, איך שאבא שלך קם, ישר יש לו שם נוף, יש לו עננים כחולים, יש שם עצים, אתם לא מבינים משהו? נוף ירושלים. תאי, באו, קברו אותו, לא יאומן כי סופר, אני לא אשכח את זה. היה לו חלקה ליד אנשים חשובים מאוד. אם אני אגיד לכם תלמידי חכמים, זה לא מילה. רק מה, היו צריכים שם לדחוס שם, אבל מקום מאוד חשוב. השם לא רצה, זה לא מקום אחר. למה? כי גם הפטירה וגם הקבורה, איפה תקבר, גם זה נרשם לך עוד לפני שאתה בכלל בא לעולם הזה. אז אם הבנת שכל מה שאתה עובר וכל הגלגולים, הכל מלמעלה, הכל, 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 אתה בוטח עד הסוף.
כמה פעמים אתה יכול לשאול בני האדם שהם היו בביזנס מסוים ואחר כך עזבו את הביזנס ההוא ופתחו לעצמם ופתאום הם לא מאמינים. היו אנשים שהיה להם חנויות, חנויות, שהמצב והכלכלה פה, אתם יודעים יותר טוב ממני, לא משתלם להחזיק חנות, לא הרנט ולא הפועלים, כמה אתה יכול למכור? אין, לא שייך. הוא נאלץ לסגור את החנות, ואנשים השתגעו, אבל תוך חודשיים פליפ, הוא פתח ווירהאוס. ואם כשהיה לו חנות, היה צריך להשתגע יום שישי ולשמור שבת, ויום ראשון וכל הסיפור הזה, היום כמו מלך, יום שישי בשעה 12 עוזב, יום ראשון בכלל לא עובד, לא תגידו שהוא שומר שבת, פשוט שהוא שומר שבת, יום ראשון לא עובד. אז כשהיה לו חנות, הוא אמר, יואו, מה יהיה? אלוקים סגר דלת, פתח לך עוד חמישה דלתות. תשאלו אנשים, איך הם נהיו עצמאים? וזה הסיפור שתקבלו כמעט אצל כולם. הוא עבר איזה קושי, הוא התמודד באיזה בעיה, הוא נאלץ לקום וללכת. רק כך אנשים מצליחים בחיים. ובאותו שעה הוא ראה חושך. אבל הקדוש ברוך הוא עשה משהו לטובתך, או לטובתך גם כן. אז אדם צריך לדעת שמתחלה עד הסוף, הכל אתה מושגח. דבר נוסף, דבר שישי. הקדוש ברוך הוא לא ייתן לאף אחד לעשות לך רע אם לא מגיע לך רע. ואף אחד לא יכול לעשות לך טוב אם לא מגיע לך טוב. אני חוזר עוד הפעם. אף אחד לא יכול לעשות לך רע אם לא מגיע לך רע. ואף אחד לא יכול לעשות לך טוב אם לא מגיע לך טוב. כלומר, רע או טוב זה הולך להיות על פי אם מגיע לך או לא מגיע לך. הלאה. דבר שביעי, שהקדוש ברוך הוא, מה הוא עושה? גם אם לא מגיע לך, הוא עושה לך טובה. אני חוזר עוד הפעם. זאת אומרת, גם אם ברוך השם, אתה רואה שיש לך חיים טובים, ואתה נפלא, תדע לך, לא בגלל שאתה צדיק ואתה חסיד, אלא ייתכן שאתה מקבל את זה, כי הוא עושה איתך טובה, לא יותר מזה. אז זאת אומרת, בין אם אתה מקבל וזה מגיע לך, או אם אתה מקבל ולא מגיע לך, זה הכל מלמעלה. אלו שבעה יסודות שאדם צריך לדעת שעליהם זה האלף בית של ביטחון. מפה אני רוצה ללכת לדבר נוסף. כשאנחנו מדברים על ביטחון, וצריך לדעת שאני נכנס למקום מאוד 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 דק. ומה שאני רוצה לומר דק, הכוונה שצריך לדעת את הנושא הזה על בוריו. אבל על כל פנים, על פי ספר חובת הלבבות, הוא לומד שאם אדם אומר ביטחון, ביטחון אומר שאתה שומר תורה ומצוות כדת וכדין. זאת אומרת שאם אתה אומר אני בוטח בהשם, אתה לא שומר שבת, אז מה בדיוק הביטחון שלך? אם אתה אומר אני בוטח בקדוש ברוך הוא, ואתה לא מתפלל, מה שאתה חייב לעשות, מה זה ביטחון? אם אתה אומר אני בוטח בקדוש ברוך הוא, ואתה לא מקיים מעשרות, מה זאת אומרת שאתה בוטח בקדוש ברוך הוא? אם אתה אומר שאני בוטח בהשם, ואתה לא שומר טהרת משפחה, איך אתה יכול להגיד ביטחון בהשם? אם אתה אומר אני בוטח בהשם ואתה לא שומר על כשרות, איך אתה יכול לטעון בוטח בהשם? אתה לא יכול לטעון כזה דבר. זאת אומרת שביטחון מחייב שאדם ישמור תורה ומצוות, כי זה הולך ביחד. ואותם אנשים ששומרי תורה ומצוות, יש עליהם השגחה מיוחדת. איך כתוב בתהילים? חונה מלאך השם סביב ליראיו ויחלצם. זאת אומרת, אדם שיש, הוא
הולך על פי תורו מצוות, הקדוש ברוך הוא משגיח עליו באופן פרטי עד הדבר האחרון, וחלצם, והוא דואג להציל אותם. אני רוצה לשתף אתכם סיפור שאני לא יודע כמה מאיתנו מכירים את הסיפור הזה. אתם אולי שמעתם על האדם הגדול הזה, אבל אני לא יודע כמה אנשים מאיתנו, הקהל הקדוש, יודע או שמע פעם על הסיפור הזה. תשמע, יוסף, זה סיפור על רשי הקדוש. על רשי שמעתם, לא? אבל תשמעו סיפור על רשי. מביא הרב סדר הדורות. סיפור, אני לא יודע כמה אנשים פה שמעו את הסיפור הזה. זה מופיע בספר סדר הדורות, בעמוד שין חף זין. קחו, תבדקו את הנושא הזה. הוא מספר סיפור שקרה לרשי. הוא מספר כך. ראיתי כתוב שהיה שר אחד בצרפת, נקרא גוטופרידו בלויאן. בלויאן. זה כנראה שם צרפתי. גיבור ואיש מלחמה. אכזר ואיש משחית. זה היה אדם כנראה, היה לו צבא, היה איש מצביא גדול. והוא שמע על חוכמתו של רשי הקדוש. תשמעו סיפור שהיה לרשי. שהחוכמה שהייתה לרשי נשמע בין הגויים. והלך אותו בן אדם, וישלח בעדו מעיר ליבנה, שלח לרשי, אני מבקש שתבוא אליי. אותו שר שלח לרשי, אני מבקש שתבוא אליי. ואם אין לרשי ללכת, רשי אמר, אני לא הולך אליו. שמעתם? אותו מצביא גדול שלח לרשי, אני רוצה שתבוא אליי. ורשי ענה, אני לא הולך. ויכעס השר, וירכב עם כל חילו לבית רשי עד בית מדרשו. הלך אותו שר, הלך אותו שר לבית מדרשו של רשי הקדוש. הוא הגיע לבית מדרשו, הוא מצא את כל השערים פתוחים, והספרים על השולחן פתוחים, והוא לא רואה אף אדם. עוד פעם, כל השערים פתוחים, הספרים על השולחן פתוחים, והוא לא רואה אף אחד. הוא לא רואה אף אחד. מה קורה? התחיל לקרוא, ויקרא בקול גדול, שלמה, שלמה. ורשי, הרי מה זה שלמה, שלמה? זה השם של רשי, רבנו שלמה יצחקי. אז הוא קורא שלמה, שלמה, ורשי לא עונה לו. ורשי, סליחה, אמר לו שלמה, שלמה, ורשי אומר, מה אדוני מבקש? אז הוא רואה שערים פתוחים, הוא רואה ספרים פתוחים, ומה קורה? הוא שואל, אומר, הלו, שלמה, שלמה, אומר לו, כן, מה אתה רוצה? הוא אפילו לא רואה אותו. ויאמר השר, אנה אתה? איפה אתה? ורשי משיב, הנני, הנה אני פה. וכן עשה כמה פעמים, אומר לו, שלמה, שלמה, אומר לו, כן, מה אתה רוצה? והוא לא רואה אותו. ואז תמה השר, ויצא מן המדרש, וישאל, יש פה יהודי? הוא יוצא, הוא רק שומע, כן, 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 והוא לא רואה את רשי. הוא יצא אותו שר, והוא הולך לחוצה, והוא שואל, תגידו, יש פה, איפה היהודי שהיה פה? ויבוא לפניו אחד מתלמידי רשי, הלך לשר, ויאמר לו השר, אמור לרבך, תגיד לרב שלך, שיבוא אליי, ואני מבטיח על ראשי שלא יקבל שום נזק. זאת אומרת, אומר אותו השר לתלמידו של רשי, תגיד לרבך, אני פה מבטיח שאני לא עושה לו כלום, אני רק רוצה לראות אותו. וירד רשי אל השר, ויכרע לפניו, והשר יקימו, ויאמר, אתה ראיתי חוכמתך. השר שמע, רשי הקדוש יורד,
רש"י ראה אותו, מה עשה? קרא לפניו. אמר השר, ראיתי עתה את חוכמתך, אכן רצוני, תיעצני על דבר גדול שיש לי לעשות. אותו שר פנה לרש"י, הוא אומר לרש"י, תשמע, יש לי תוכנית שאני רוצה, והייתי רוצה להתייעץ איתך. אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, הכנתי 100,000 פרשים ו-200 אוניות גדולות ורצוני ללכוד את ירושלים. זה נוצרי שרצה ללכוד את ירושלים בזמנם, מי ששלט שם אז היה ישמעאלים. אז הוא אומר לו רש"י, יש לי 100,000 פרשים ו-200 אוניות גדולות ואני רוצה ללכוד את ירושלים. ולא רק זה, בנוסף, יש לי בעיר עקרון 7,000 פרשים אחרים. כלומר, עוד בעקרון גם כן יש לי עוד 7,000 פרשים. ואני בטוח בהשם לנצח הישמעאלים היושבים שמה. למה? להיעדרם מחוכמת מלחמה. אלו ערבים לא יודעים אפילו להחזיק נשק. אני בטוח שאני הולך לנצח וללכוד את ירושלים. אבל הייתי רוצה לשמוע דעתך, מה אתה אומר על מה שאני רוצה לעשות? תגיד לי ואל תפחד. הוא אומר לרש"י, 100,000 פרשים, 200 אוניות גדולות ועוד 7,000, ואל תפחד. תגיד לי מה אתה חושב? אמר לו רש"י, דברים מעטים. מה רש"י ענה לו? ענה לו רש"י, אתה תלך ותלכוד את ירושלים ואתה תמלוך עליה 3 ימים. וביום הרביעי יגרשוך ישמעאלים ותברח ואתה תחזור בחזרה לעיר הזאת עם 3 סוסים. כמה היה לו? 3 סוסים. לא, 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 לא. כמה היה לו? 100,000. הבנתי. והתמרמר השר מאוד. השר שמע כזה, איזה חדשות רעות. מה היו החדשות? הוא אמר לו, אתה תלך, אתה תלכוד את ירושלים, אתה תשב שם 3 ימים, יום הרביעי ישלח אותך הביתה, ואתה תחזור לפה עם 3 סוסים. השר הזה כל כך התמרמר, ויאמר, יכול להיות כי כנים דבריך, ייתכן, ומה שאתה אומר זה אמת. אך, אם אחזור לפה, עם 4 סוסים, שמשמור, אכיל בשרך לכלבים, והרוג כל היהודים שבצרפת. לא אם אני חוזר לפה עם 50,000. 4 סוסים, אותך, האכיל בשרך לכלבים ואני מחסל את כל היהודים שבצרפת. והוא הלך לכיוון ירושלים. 100,000 פרשים, 200 אוניות על הים, ובא ללכוד. חברים, ויארה לו כל אשר התנבא רש"י. כל מה שרש"י אמר, כך קרה. היה שמר 3 ימים, יום הרביעי סלקו אותו, אבל עם כמה סוסים הוא חזר. ויחזור עם 3 סוסים אחרים לבד שלו. אחר רוב המלחמות שעשה, כי נמשכו 4 שנים. 4 שנים מלחמת דם. לאחר 4 שנים, כל החיילים שלו הלכו כפות, והוא חוזר בחזרה עם 4 סוסים. ויזכור דברי רש"י. הוא זכה מה שרש"י אמר לו. מה רש"י אמר לו? 3 סוסים. וכמה יש פה עכשיו? 4. והיה בדעתו להרע, הוא אמר, וואי, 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 אני פה 4. אני אטפל ברב הזה, שאמר לי 3, ויש פה 4.
ויהי בהיכנסו בשער העיר, איך שהוא נכנס לשער העיר, נפל אבן מהמשקוף העיר, פרח, בלוק, נפל עליו, והמית אחד מחברו עם הסוס הרוכב עליו. באותו רגע, נבהל השר, רש"י הקדוש אמר, שלושה, אכן כך היה, איך שהוא נכנס לעיר, שלושה סוסים היו, לא ארבעה. ויבהל השר מאוד, והודה כי כנים דברי היהודי. וילך לו אל רש"י, אמר, איפה רש"י, אני רוצה ללכת להשתחוות אליו. אבל קודם שהוא הגיע אל ביתו, הוא נתבשר כבר, כי רש"י הלך לעולמו. ויתאבל עליו מאוד. ויתאבל עליו מאוד. קדוש ברוך הוא שומר על הצדיקים. הוא כבר בהתחלה תכנן וזמה, מה הוא בא, רש"י אפילו לא, הוא שומע אותו, לא רואה אותו. הלו, שלמה, אני כן, מה, איפה אתה? הוא לא מבין, הוא שומע אותו, מדבר, אשכרה. ספרים פתוחים, הכל פתוח, איפה הוא? שומר, הקדוש ברוך הוא שומר על האנשים האלו. אבל חברים יקרים צריכים לדעת שלפעמים בני אדם נגזר עליהם דברים טובים, אבל הם מאבדים את זה ביד שלהם. אני הולך להגיד כמה דברים, אבל יש עוד הרבה. אני הולך לדבר על דברים ששייכים לנו, ואנשים איפה שמגיע הפרנסה, כולם אוהבים לשמוע את כל הסגולות. מה עושים איתם? אני לא יודע. אז בואו תשמעו מה הגמרא אומרת במסכת שבת. אני לא אומר את הכל, כי אני סומך עליכם שאתם תפתחו את הגמרא אחר כך. מסכת שבת, דף סמך בית, עמוד בית. אפשר לקבל משדברו החלק בית גם? תודה. אומרת הגמרא, ישנם דברים שמביאים את האדם לידי עניות. ישנם דברים שמביאים את האדם לידי עניות. אחד מהם, מי שמזלזל בנטילת ידיים. כן. מי שמזלזל בנטילת ידיים. מה זה מזלזל? הוא לא נוטל את הידיים שלו כמו שצריך. כאשר עושים נטילת ידיים, צריך לקחת את הנטלה ולשפוך על היד עד לפה. לא חצי יד, חצי יד זה חצי צ'ק. אתה עושה נטילת ידיים כל היד. ומי שמזלזל בנטילת ידיים, מביא על עצמו עניות. אומרת הגמרא, רב חיסדא אמר, רב חיסדא היה אדם עשיר גדול מאוד. רב חיסדא היה אדם עשיר גדול, והוא אמר, אני הייתי רוחץ את הידיים שלי מלא, לוקח נטלה, שופך בשפע. למה? בשכר זה יתנו לי מן השמיים גם כן מלא חופניים, מידה כנגד מידה. לקחת כוס, שפכת כוס, תקבל כוס. לקחת נטלה, שפכת נטלה, תקבל שפע. זאת אומרת, אם אדם מקפיד על נטילת ידיים, אז הוא זוכר לפרנסה בשפע. זה אחד. השני, זאת אומרת, הגמרא פה אומרת, אם אתה רוצה פרנסה, מה תעשה? תדקדק ב... לא שמעתי, במה? כלומר, כמה שופכים? בשפע, לא כל היד. בשפע. לא, לא, לא להירדם. כשנרדם זה, הוא קוראים לעצמו עניות, כי הוא לא יודע מה לעשות אחר כך. אנחנו ממשיכים הלאה. חברים, אני יודע ששבוע שעבר דיברנו קטע, ואני פחדתי להזכיר אותו, אתם זוכרים מה היה הקטע? ואמרתם, לא, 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 תגיד, תגיד, תגיד. כן, על האישה של... מושל, מושל. מושל, כל ה... לא, מי שאשתו מושלת עליו, כן. הוא מסכן.
אוח, אני רואה שאנשים זוכרו. אז אני פחדתי להזכיר את זה שבוע שעבר, כי יש נשים, ופחדתי אולי נקבל תלונות. היום אני מפחד להגיד עוד משפט, אבל לא בגלל הנשים, בגלל הגברים. אבל אני אגיד, אני החלטתי שאני כבר יותר לא מפחד, יש לי ביטחון בהשם. אם האנשים לא פחדת, בטח הגברים לא. אני ממשיך. אומרת הגמרא עוד דבר שיכול לאדם לגרום לו לעניות. אומרת הגמרא, אישה שכועסת על בעלה מאוד, שעד כדי כך מקללת אותו בפניו. אם אישה כועסת על בעלה ומקללת אותו, תדע לך, אתה יכול לאבד את הפנסה שלך. רגע, רגע, רגע. הבנתי שכל הגברים עכשיו בלחץ. כן, מה זה לקלל? אומרת, אנחנו נשאר כמה קלטות. אומרת הגמרא, לא הבנתי מה זה מקללת, אז תקלל, מה קרה? אומרת הגמרא, אומר רבה, מקללת על עסקי תכשיטיה. מה זה תכשיטיה? יש לו כסף, וברוך השם יש לו גם כן savings account, ולא קונה לה תכשיטים. קוראים לזה באנגלית תמא. ביידיש סטינג'י. או טייט. יש להם ספרינגס. איך לא? או שאני סגר. הוא לא יכול, הוא לא יכול לפתוח. יש לו בעיה של קפיצים בידיים. אומרת הגמרא, יש לו כסף. והוא גורם לצער מאוד. שככה הוא מתנהג אליה. יש לך כסף? ואתה לא יודע לכבד אותי? אני למדתי בחיים ששאפינג זה לא שייך אם אישה צריכה. זה לא שייך אם היא צריכה. אישה עושה שאפינג, זה משמח אותה. צריכה או לא צריכה, זה לא נפקי מינה. גבר צריך חליפה קונה, לא צריך לא קונה. אישה יכולה לעשות חליפה שמה, זה לא משנה. צריך לקנות. זה משהו שהקדוש ברוך הוא שם בטבע של האישה. לכן אישה צריכה פרחים כל שבת. זה משהו בטבע שאנחנו... בתור גברים אולי לא נבין, אבל זה המצב. על כל פנים אומרת הגמרא, שאם אישה שלבעלה יש לה כסף, יש לו כסף, כי על העני בכלל לא מדבר, מסכן, אבל פה יש לו כסף, והוא לא קונה לה, והוא מצער אותה, ומצער מקללת אותו, אומרת הגמרא, דע לך, שזה יגרום לך לעניות. כי זה מידה כנגד מידה. למה זה מידה כנגד מידה? מכיוון שאדם צריך לכבד את אשתו, והיא תלויה בו, והבעל תלוי בקדוש ברוך הוא. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שתלוי בך, אתה לא מרחם עליו? אז מי שתלוי בי, אני גם כן לא מרחם עליו. אני חוזר עוד פעם לגברים שלא הבינו אותי עד הסוף. אני רואה שיש פה שלא הבינו עד הסוף. אני לא פחה לא מקלל את הפחה ברוך השם, כולם מברכים אותך. אני חוזר עוד הפעם, האישה תלויה בבעל, והבעל תלוי בקדוש ברוך הוא. אז אם אשתך תלויה בך, ואתה לא נותן לה מה שהיא זקוקה, אז תדע לך, שאומר הקדוש ברוך הוא, אתה תלוי בי, גם אני לך לא מטפל. זה מידה כנגד מידה. אני רואה שאני הבנתי שאתה קצת בלחץ. הבנתי. אתה רואה מי שמגיע ביום שני מה קורה מות הלב? הוא זוכה ללמוד הרבה חידושים ובעזרת השם פרנסה ובשפע. עכשיו תקשיבו אותו מה אני רוצה להגיד לכם. אני בטוח שהשבוע הזה אני אקבל הרבה שיחות טלפונים, הרבי, אתה לא יודע איזה בעל טוב יש לי, קנה לי לכבוד חנוכה. אתה יודע, לא פרחים, תכשיטים, פרחים תקנו בערב שבת. פרחים זה 20 דולר, תכשיטים זה עוד 2 אפסים על ה-20. על כל פנים, חברים, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדומו. אתה יכול לנסות ותגיד לך איך מה קרה. אנחנו שכנים אגב, אתה לא יודע.
כתוב, תשמעו מה כתוב, הרי אמרנו עכשיו שמי שמקפיד על נטילת ידיים, סגולה לעושר, נכון? פרסה בשפע. תשמעו מה אומר המשנה ברורה, אני אומר לכם מקור, ואחר כך טענו בזה. אומר המשנה ברורה בסימן קוף נון ח' סעיף קטן למד ח', טענו בזה. אומר הרב, ואם אדם הוא זהיר בנטילת ידיים, ואינו מתעשר, אז מה קרה? דעו לכם שזה עונה על השאלה לאנשים שמקפדים על מעשר ואולי לא רואים עושר. הרי התורה לא תשקר בחיים. אם התורה אומרת למה אני טוב לך, זה מה שזה יקרה. התורה מעולם לא שקרה והיא לא תשקר. אז אם כתוב, אם אתה מעשר, אתה מתעשר, אז כיצד ייתכן ואנשים לא מתעשרים? אומר המשנה ברורה, מפני שמעשיו מעכבים. יש מצב שאדם הוא מקפיד רק על מעשר, עם שאר המצוות שהוא צריך לעשות, הוא לא מקיים בכלל. תדע לך שאתה בהתנהגות שלך, you withhold, אתה מעכב את הברכה מלבוא אליך הביתה. אל תתלונן על אף אחד, אתה אשם. אז אם אנחנו מדברים על ביטחון, ואם אנחנו מדברים על נטילת ידיים, ואם אנחנו מדברים על אדם מכבד את אשתו, ואם אנחנו מדברים על מעשר, תדע לך שלכל זה יש תנאי, שהמעשים שלך לא יגרמו לך לעכב את הפרנסה שלך, או את ההבטחה, או דברים טובים שמגיעים לך, כי אתה בן אדם טוב. זה אם אדם, המעשים שלו הם גורמים לו לאבד את ההבטחה הזאת. התורה לא תשקר אותנו. אם זה כתוב, זה יקרה. אבל אתה מעכב את הברכה שלך. כמה צריך לדעת שביטחון זה הולך ביחד עם התורה. להגיד, אני בוטח בהשם, הוא לא שומר תורה ומצוות, אתה לא יכול להגיד ביטחון בהשם. אומר הרב, תדע לך שזה הולך ביחד. ואנחנו מוצאים את זה שבוע הבא, אצל יעקב אבינו, הוא חוזר מביתו של לבן אל ארץ ישראל. כתוב, ויירא יעקב מאוד ויצר לו. יעקב אבינו פחד. למה הוא פחד? אומרת הגמרא במסכת ברכות, אומר, שמא יגרום החטא, אולי החטא, אולי יש לי חטא שבגללו אני יכול לגרום, לאבד את ה-special protection, שהשם יבטיח לו, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. השם אומר לך, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, אבל החטא יכול לגרום לאבד. זאת אומרת, שלא די להגיד ביטחון, צריך גם כן להקפיד על שאר המצוות, שלא תאבד את מה שבעצם אלוקים מחכה לתת לך. אומר רבי משנה ברורה, שמעשיו מעכבים. עוד דבר בזה אני רוצה לסיים להיום. פעם הגיע אדם, ותלמיד חכם גדול מאוד, שהוא רצה לפתוח עסק, והוא רצה לקבל את הברכה של אותו חכם. אז אותו חכם הביא לו את הברכה. הביא לו ברכה. ואחרי הברכה פתח את העסק והפסיד. כמובן, מי השם? יפה, לא ציפיתי שתגידו על עצמכם, תמיד הרבה ישם. אם לא טוב, הרבה ישם, ואם עשה כסף, זה הוא. בכל מקרה, מסכן הרב. על כל פנים, הוא חזר לרב, והתחיל להגיד, תשמע, הרב, אתה יודע, ומה, ואיך ייתכן? איך ייתכן, אה? אני רוצה להגיד לכם מה הוא ענה לו. אני כתבתי בדיוק מה הוא ענה לו. הוא ענה לו ככה, אנשים עוברים עבירות חמורות והקדוש ברוך הוא רואה ומבליג. הוא לא אומר כלום. והוא ממתין שהשאה שלהם תתמלא, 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 תתמלא,
ומה הוא עושה? משאיר אותו פה, תחיה, תאכל, תשתה, למה לא? הוא מחכה שזה יתמלא. וכשפה השאה מתמלאת, הוא קורט אותו ויקרטו לעד מחיי עולם הבא. כלומר, הוא נותן לו פה מה שמגיע לו, ולמעלה מחק אותו מחיי העולם הבא. אותם אנשים, כשהם שווים בתשובה ומתקרבים, וגם נותנים מעשר כספים, השם יתברך מתמלא עליהם ברחמים גדולים, ומסובב להם צער ממון, ומסובב להם צער ממון, כדי לכפר עוונותיהם ולזכותם בחיי עולם הבא. והם מתמרמרים. על מה אתה מתמרמר? אמר לו הרב. כל מה שעשה לך זה לטובתך, שתוכל להיכנס לחיי העולם הבא. זה גם כן נקרא ביטחון. שגם זה נקרא ביטחון. ויש אנשים חכמים, אני מפחד לחזור בתשובה. למה? כי איך שאני אחזור בתשובה, פתאום הפרנסה תלך לי. חביבי, אולי הפרנסה תלך, אבל מובטח לך העולם הבא לנצח נצחים. פה זה 5 שנים, open down, 10 שנה, נגמר הסיפור. אבל מובטח לך העולם הבא. מי רוצה להמר בעולם הבא שלו על כמה שנים, על כמה פרוטות? גם זה נחשב חלק מהביטחון, שאתה מאמין שכל מה שעובר עליי, הכל מלמעלה והכל לטובתי. יהי רצון שהלימוד היום והשיעור יהיה לנו נשמת רחל בת גרז, ושבעזרת השם כולנו, הקהל הקדוש שלנו, יזכו לפרנסה בשפע. אמן. תקנו לאנשים תכשיטים. אמן. אישה, תקנו נטלה גדולה. אמן. ישפחו הרבה נטלת ידיים. ובעזרת השם רק שובע שמחות. תודה רבה.